בית המשפט העליון חייב אותנו להמשיך ולקיים את החוק. אני ניסיתי לבוא בדברים עם אנשי האופוזיציה, הצעתי למכור רק 10,000 דירות ושם לעצור, לתקן את פשוט את החוק כדי שיוותר לנו, למדינה, 50,000 דירות כדי להמשיך ולתת אותם באמת למשפחות שצריכות את הדיור הציבורי. לצערי הניסיון שלי בכנסת לא עלה יפה ונתקלתי בהתנגדות. שר האוצר נתן הוראה להמשיך ולמכור את הדירות הציבוריות בדיור הציבורי. צריך להבין שהמחירה שלהם היא בערך של חמישית מהערך שלהם. ככל שנמכור, הכסף שיוותר בידי המדינה לקנות ולרכוש דירות חדשות לאותם משפחות שצריכות את הדיור הציבורי הוא אינו מספק. מצאתי איזשהו פתרון חלקי אבל אינו מספק. הקציתי תקציב, משרד האוצר, שר האוצר נתן הוראה להקציב תקציב עבור המשפחות שאין להן קורת גג וצריכות דיור ציבורי. הקצינו כ-1,500 שקל לאדם בודד שהוא נצרך לשכר דירה עד לגובה של 3,500 שקלים. אותם משפחות שבדרך כלל אין להם חשבונות בנק ויש להם כספים, קשיים כלכליים כספיים, המדינה מוכנה לתת את ששת החודשים הראשונים תשלום ישיר תמורת חוזה שכירות למשכיר כדי לקבל את האמון שלו שאכן המדינה כן תיתן כסף. זהו פתרון חלקי, פתרון ראוי. אותם משפחות חלקן מתעקשות להמשיך ולהמתין בתור לדיור ציבורי. אין דירות ולצערי החוק הזה הוא מחסל את הדיור הציבורי במדינת ישראל.